קובה מהירה, קציצות קובה מהירות, גם אתם תוכלו להכין בקלי קלות, קציצות של קובה מבורגול עם ירקות ברוטב עגבניות, מאוד טעימות, מהירות, קלות להכנה, בלי הרבה עבודה. אני מכינה בורגול, ככוס וחצי בכוס כזאת. בורגול זה כאלה גרעינים כאלה קטנים צהובים, יש דק ויש גס, אז כוס וחצי. ועוד חצי. אני עכשיו ארטיב את הבורגול כך שהוא קצת יהיה לי לח ואני אוכל לעבוד איתו. אז משהו כמו חצי כוס מים, אולי טיפה פחות, אני קצת רוצה לתת לו לחות. עכשיו אני מוסיפה בצל אחד גדול שחתכתי ככה לקוביות קטנות, ככוס פטרוזיליה שחתכתי דק, אני מוסיפה קורקום, משהו כמו רבע כפית או לפי הטעם, כל אחד שישים לפי מה שהוא אוהב, משהו כזה. יש לי גם בהרת, זה תבלין אופייני, אז משהו כמו כפית שטוחה, לא יותר מדי כי זה תבלין דומיננטי. מלח ככפית או לפי הטעם כמובן, אולי טיפה, עוד טיפה. פלפל שחור, קורט, שמן זית, משהו כמו כשתי כפות, אפשר 3. עכשיו אני שוברת ביצה אחת, ביצה, לתוך העיסה, אני מערבבת את הכל, ולבסוף אני מוסיפה את הבשר הטחון שלי, זה יכול להיות בקר או דואוף, כל אחד מה שהוא אוהב שיוסיף, אפילו כבש מי שרוצה. כ-500-600 גרם של בשר טחון. אני מיד אעבור לערבב בידיים בצורה הזו. מי שאוהב שום שיכול להוסיף שן שום. יכול להוסיף עוד תבלין של קורקום, מי שרוצה פפריקה מתוקה או טיפה חריפה גם ניתן להוסיף. אני אוסיף עוד ביצה אחת. זה נתון לשיקולכם, אתם יכולים גם לא, עם העיסה שלכם כבר נראית אחת שאפשר ליצור ממנה קציצות ככה בקלות, אז לא חייבים להוסיף. אני החלטתי להוסיף עוד אחת, אז זה 2 ביצים, לא חייבים, כן?
עוד טיפה קורקום לא יזיק, ייתן לנו צבע יפה למנה. קורקום כן. זהו, העיסה שלנו מוכנה, ניתן ליצור ממנה קציצות נחמדות. בצורה הזאת, קציצות עגולות, להרטיב את היד, שהיד תהיה לחה, ואז ליצור קציצות, הן יצאו עגולות ויפות. אז לא לוותר על הרטבת היד. מיד אני אמשיך עם שאר המרכיבים למרק, ויאכל ממש טעים. קוצת על פה, אני בערך רוצה על 150 מעלות, אני משערת שזה משהו כמו 40 דקות, 45, ואני לוחצת על סטארט. המכשיר מתחיל לעבוד, אני מחממת אותו, ואז אני אשים את השמן ויתגן את הבצל. הסיר שלי כבר חם, אני שמה משהו כמו 2 כפות של שמן קנולה, בערך. כף אחת של שמן זית. חתכתי בצל אחד ככה לגס, אני שמה בתוך השמן. אני אתגן אותו משהו כמו 3 דקות, ואז אני אוסיף את שאר המרכיבים. אתם בינתיים תכינו חציל אחד ככה בינוני שחתכתם לקוביות, 2 פלפלים שגם חתכתם ככה לרצועות, עגבניות חתוכות דק 400 גרם, ואז אנחנו נמשיך להכין את הדברים. אז אתם יכולים להכין בינתיים מראש. אפשר גם במקום העגבניות חתוכות דק 4 עגבניות. גם תפוחי אדמה אתם יכולים להוסיף כ3 חתוכים, אז אתם מחליטים מה להוסיף. לאחר כ2 דקות הבצל שלי כבר יותר רך, אז אני מוסיפה את 2 פלפלים שחתכתי לרצועות, ואת החציל אחד בינוני. מערבבים. אני אתן לזה גם משהו כמו 2-3 דקות, מדי פעם לערבב, עד שהחציל הוא טיפה יותר רך, והפלפלים יותר רכים. לאחר כ3 דקות החצילים שלי הרבה יותר רכים וזה טוב. עכשיו מה שאני עושה, אני מוסיפה את העגבניות המשומרות, אני אתן לו ככה שטיפה עם המים, יש לי כאן מי ברז. אני צריכה למלא קצת יותר מחצי של סיר במים, טיפה יותר מחצי, זהו מספיק. רסק עגבניות אני אשים משהו כמו כף גדושה, פלפל שחור קורט, מלח ככפית, או לפי הטעם, קצת פפריקה חריפה בשמן, קצת, שיהיה קצת פיקנטי וטעים, ואני אוסיף עוד פפריקה מתוקה שייתן לי גם צבע יפה. אפשר כף ככף,
וקורקום גם. קורקום טיפה גם נותן צבע טוב, גם טעם וגם בריא. משהו כמו רבע כפית. אתם מחליטים לפי טעמכם. את הכל אני מערבבת. אתם יכולים גם לזירוז לשים מים חמים מהקומקום, זה גם טוב. אפשר לאזן את זה גם כן עם כפית סוכר או עם קצת כדור אחד של סוכרזית למי שאסור סוכר. אז זהו, אז אני נותנת לזה, מביאה את זה לרתיחה ואחר כך אני אשים את הכדורים בפנים. אז זה ייקח איזה משהו כמו 5 דקות, קצת פחות. התבשיל שלי רותח, משהו כמו כ2 דקות. מה שעושים, מכינים קערה עם מים. עכשיו אני אטבול בעצם את הידיים שלי בקערה, במים, ואני אקח מהקציצות שלי, מהתערובת של הקציצות. כל אחד יעשה לפי הגודל שהוא אוהב. ליצור קציצות יפות, עיגולים יפים. ואני אטיל אותם לתוך המרק שלנו. אתם יכולים לשלב כל מיני ירקות שונים שאתם אוהבים. אם אתם לא רוצים חציל, אז זה תפוחי אדמה, בטטה, קישואים זה מאוד טוב. אם אתם לא רוצים את כל כמות הבשר, אתם רוצים רק חצי מנה של בשר טחון, חצי מנה של כדורים. יוצא משהו כמו, נראה לי 20-25 כדורים. אתם רוצים פחות, אז תחלקו את המנה לחצי. אז ככה להכין את כל הכדורים. עכשיו 10 דקות לפני תום הבישול, זה צריך סך הכל כ30 דקות. אז אפשר להוסיף עוד תפוחי בטטה, ככה 7-10 דקות לפני תום הבישול, או בטטה חתוכה לקוביות בצורה הזו, או אם אתם רוצים קישואים, ותוסיפו ותמשיכו לבשל עד תום הזמן. אז אתם מחליטים מה להוסיף, איזה טעמים, איזה ירקות אתם רוצים. אתם יכולים גם לעשות את זה על בסיס של עוף, לבשל כמו מרק עוף, עם קישואים, דלעת, קורקום, שיצא לכם מרק צהוב. אז אתם מחליטים מה לעשות. אני כמובן אחרי שאני אסיים את הכדורים, אני אסגור את זה וימשיך בבישול של זה, משהו כמו 30, אולי 35 דקות, צריך לבדוק. אז זהו לבינתיים ונחכה לתוצאה. כ5 דקות לפני תום הבישול, 5-7 דקות עד 10, ככה אני קצצתי בטטה אחת, אני אוסיף. אתם יכולים גם תפוחי אדמה או קישור, מה שאתם אוהבים. אני אערבב את הכל. ואני אתן לזה, כמו שאמרנו, 5, 7, 10 דקות גג, עד שהבטטה רכה אבל לא יותר מדי. וזהו, ויש לכם מנה טעימה וקלה להכנה.